רב מסכת ראש השנה אומרת שכולם עוברים בראש השנה לפני הקדוש ברוך הוא כבני מירון. והגמרא דנה מה זה בני מירון. מאן דאמר אחד אומר כמו החיילים של דוד המלך, שדוד המלך היה סוקר ורואה אותם ועוברים בפניו אחד אחד וכך היה רואה אותם. ועוד מאן דאמר אחד בגמרא אומר כמו אדם שיש לו צאן והוא רוצה לספור את הצון ולאסר אותו. מה הוא עושה? הוא מכניס את כל הצון בתוך דיר גדול, ועושה פתח רק שכבש אחד יכול לצאת. וכך יוצא כבש ראשון, שני, שלישי, חמישי, שמיני, תשיעי, עשירי. בעשירי הוא שם צבע אדום בגב, והצבע האדום הזה, עשירי קודש לשם, זה המעשר לשחיטה לקורבן. וכך עוד פעם, 1, 2, 3, מגיע לעשירי, עושה, שם צבע בגף של, של הכבש, וזה לשחיטה, זה עשירי קודש לשם. עכשיו, כל הכבשים מתערבבים אחרי כן, ומשחקים ואוכלים, והולכים למראה ביחד. אם אותו כבש שיש לו את הצבע האדום בגב היה יודע שהצבע האדום הזה בגב מוביל אותו לשחיטה, מה היה עושה אותו כבש? היה הולך לנער, היה משפשף את הגב שלו, עושה את הכל, הוא הוריד את האדום הזה שיקח אותו לשחיטה. אבל הכבש לא יודע, הוא חושב שהאדום הזה זה כלום. אותו דבר גם אנחנו, כולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא בראש שנה כבני מירון. כולנו עוברים לפני הקדוש ברוך הוא, אבל אדם לא יודע איזה צבע שמו לו בגב. לאחד שמו חס שלום צבע של מוות, לאחד שמו צבע של מחנה, לאחד שמו צבע של בעיה. אם אדם היה יודע מה הצבע שיש לו על הגב, מה יקרה לו במשך השנה, הוא היה הולך בכל הכוח משפשף את הגב שלו ומנקה את הגב שלו ומנסה שלא יישאר לו אף סימן בגב שהסימן הזה ייקח אותו לשחיטה. אז כך בני מירון, כולנו עוברים לפני הקדוש ברוך הוא בראש השנה כמו הכבשים, ואף אחד לא יודע מה יש לו על הצבע על הגב. אם היינו חכמים ליתר ביטחון, היינו משפשפים ונשפשף את הגב שלנו בכל הכוח לנקות את הגב שלנו הערב כבסני מעבוני, שלא יהיה אף סימן בגב, שכך נוכל להינצל ולצאת במשפט. ואם חס ושלום יש משהו בגב, מהר ננקה את זה, שלא נצטרך חס ושלום לשלם במשך השנה דברים קשים ודברים חמורים.